לכולם. הנושא של השיעור, לא יודע אם פרסמו או לא פרסמו, במותם ציבור לנו את החיים. אנחנו ננסה לעסוק בסוגיה הזאת, אני כבר מבטיח מראש, לא באופן מסודר. בעיקר איסוף של דברים שלאט לאט במהלך השנים ככה אספתי מכל מיני אירועים כאלה ואחרים, גם דברים פרטיים, גם דברים כלליים. אנחנו כל הזמן נשחק על את המעבר הזה בין שכול פרטי לבין שכול לאומי. אנחנו בסוף מדברים על ימי זיכרון, אנחנו בין שני ימי זיכרון, בין יום הזיכרון לשואה לבין יום הזיכרון לחיילי צה"ל. אבל אני חושב שהדרך להתמודד עם הסיפור, לדבר עליו בכלל, על כל נושא השכול, הזיכרון, הנושא של צער, עצבות, משחק בין המילים של צער ועצבות, הוא משיק. זאת אומרת, צריך כן לעסוק בסוגיה הזאת של בין צער פרטי לבין צער כללי. אמנם אנחנו בין שני ימי זיכרון כלליים, אבל בסוף זה נראה אותו דבר. הדרך שבה זוכרים ביום זיכרון כללי, אני חושב שצריכה להיות במובן מסוים אחרת מיום זיכרון פרטי של אדם שנפטר באותו יום, וזה היורסייט שלו, יום ההזכרה שלו. אבל ההתמודדות עם צער, אלמנטים של התמודדות עם צער, ואיך מכילים את זה, ואיך מבינים את זה, ואיך מה מעמד הנפש של האבל, של המצטער, אני חושב שזה כן, יש פה כמה קווי דמיון, וקיצור, נתחיל לדבר על זה לאט לאט, נראה איך אנחנו מתקדמים. המקום האמוני שבו אנחנו נמצאים, הוא מחייב אותנו להתעסק בנושא של איך מצטערים גם. כן, זה לא סוגיה שבעצם אפשר להגיד שהיא לא סוגיה הלכתית או לא סוגיה אמונית. זיכרון. היה מקום לומר את זה. למה היה מקום לומר? כי בעצם, מה אתה נכנס לי לסיפור הזה? זה זיכרון. זה המקום של הצער של הבן אדם. גם פה התורה רוצה להנדס לי את הרגשות. יש מישהו שחווה איזשהו אבל, איזשהו שכול, מישהו נפטר במשפחה או מישהו נפטר בעם ישראל, מה יש לתורה להגיד פה? מה עכשיו, מעבר למה שהיא אומרת ברמה ההלכתית, כן? של שלושה ימי בכי ושבעה ושלושים ושנה וקדיש, כן? אני שם את זה בצד. האם יש לתורה גם מה לומר לחז"ל, מה לומר גם באיך, בכמה, בלמה, במעמד נפש שבו אני חווה את זה? אני חושב שהתשובה היא כן, אף על פי שעוד פעם, הדברים האלה לא כתובים, לא נראו בספרי ההלכה, אבל נראה לי שיש פה איזשהו טור חמישי, איזשהו הנחיה, איזושהי שיטה להסתכל על דברים, לא במקום ההלכתי, אלא במקום באמת של תפיסה אמיתית של יהדות. תפיסה אמיתית של יהדות, אני חושב, באה ואומרת, אתם מכירים את המשפט ניחומים שאומרים, המקום ינחם אתכם שער אבלי ציון וירושלים. אשכנזים. ספרדים מקצרים, אבל אשכנזים אומרים, המקום ינחם אתכם, שער אבלי ציון וירושלים, ולא תוסיפו לדאבה עוד. יש בזה שלושה פירושים על הסיפור הזה. המקום ינחם אתכם, יש אומרים, הפירוש הפשוט, המקום ינחם אתכם. המקום, כינויו של הקדוש ברוך הוא ינחם אתכם. למה הוא ינחם אתכם? כי מי יכול לנחם אתכם? אתה בא לבית אבלים, מישהו יושב שבעה על אביו, על אמו, על אחיו, אחותו, אשתו, בעלה. מי יכול לעמוד ולהגיד, שמע, בוא נגיד לך דברי תנחומים. אתה יכול להגיד דברי תנחומים, מי יכול לנחם? רק הקדוש ברוך הוא יכול לנחם. למה רק הקדוש ברוך הוא יכול לנחם? כי בעצם הנחמה היחידה היא על ידי איזושהי פרספקטיבה, על ידי איזושהי תפיסה. כן? בן אנוש שנמצא באותו מקום, באותה נקודה אנושית, כמו המנחם והאבל שעומדים אחד מול השני, הוא לא באמת יכול לנחם אותו, כי רמת התפיסה שיש לי ביחס להסתלקותו של פלוני או אלמוני היא זהה לשלך. אני לא נמצא במקום יותר גבוה בשביל לבוא ולומר לך איזה שהם דברי נחמה. חוץ מלהגיד לך, תשמע, ברוך דן האמת. הקדוש ברוך הוא דן דין אמת, שזה מעולה וזה מצוין, אבל זה לא כל כך דברי נחמה במקום הזה שהם באים ומסבירים ומכניסים את הסיפור לפרופורציה. המקום ינחם אתכם כי הוא היחידי שבעצם א' ביצע את זה, וב' הוא היחידי שבעצם נמצא באיזשהו מקום פרופורציונלי הרבה יותר נעלה וניסה, שיכול לתת איזושהי נחמה, איזשהו הסבר. איך? אני לא יודע, בסימנים ו... נחמה בלב, לא יודע, לא משנה. אבל הוא היחידי שבעצם נמצא באיזושהי רמת של הסתכלות ממעוף הציפור שיכול לתת איזושהי נחמה למקום הזה. שפה זה מקום מאוד מאוד חשוב להסביר. האלמנט הזה של פרופורציה הוא כמעט קיים בכל דבר בחיים שלנו.
אנחנו יודעים לומר את זה כמעט בכל דבר בחיים. הרבה פעמים כשמגיעים למקום של צער, של הקדוש ברוך הוא, פתאום זה נתקע. דוגמה הכי פשוטה, אבא ובן, הורים וילד. ההורים לא תמיד אומרים לנו כן, הדברים שאנחנו מבקשים. בהרבה מהמקרים אומרים לא. ובכל זאת, בהתחלה זה היה כואב לנו, נכון? אבל כשגדלנו, פתאום הבנו שגם כשאבא אומר לא, הוא רוצה את זה בשבילי, הוא רוצה את זה לטובתי. מה קרה? איך אנחנו מסבירים את הפלונטר הזה? למה כשהייתי ילד בן 3 והוא אמר לי לא, התעצבנתי וכעסתי וחשבתי שהוא נגדי, וכשגדלתי פתאום התבגרתי והבנתי, כי משהו בתהליך ההתבגרות שלי גרם לי להבין שיש איזשהו פרופורציה. האבא רואה דברים שהילד לא מחשבן אותם. הילד רואה את המסטיק ותו לא. האבא רואה את המסטיק וגם את הרופא שיניים וגם את החור בכיס. הוא רואה את שלושת הפרמטרים, משקלל את שלושתם ואומר היום כן, מחר לא, או מחר כן, לא. הוא יודע לשקל את הכל. הילד לא רואה, הילד רואה עכשיו, זהו, נקודה. כשגדלנו פתאום הבנו את זה, שככה המציאות עובדת, וזה הגיוני. זה לא משהו שצריך להסביר אותו וכאילו לדחוק את ההבנה, זה משהו הגיוני מאוד. אתה עולה למעלה, אתה פתאום רואה דברים שלא רואים אותה למטה. דברים שרואים מכאן, לא רואים משם. מפקד ופקוד. הפקוד נמצא בשטח, בנקודה הכי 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 ספציפית. הוא לשיטתו ודאי צריך לתקוף מימין. והוא משתגע, למה אומרים לתקוף משמאל? זה ברור שצריך לתקוף מימין. בא המפקד, בדרך כלל הוא לא מסביר לו, אומר לו, פקודות עבור, רוץ מימין, ואל תשאל שאלות. ועוד שאלה אחת גם, לא יודע. אבל אם נגיד שהוא יסביר לו, אז הוא יביל אותו לאיזשהו מקום, יראה לו את המפות, יפרוס לו את התמונה הכוללת, ופתאום הוא יקלוט דברים שהוא מנקודת, מהרזולוציה שבה הוא היה, הוא לא ראה. פתאום נפתחו לו העיניים. המפקד מכיר את זה שמימין יותר נכון לתקוף, אבל הוא לא יודע שיש אויב מסבול ואויב מפה ובא ושאר כל מיני נתונים שהחייל, הפקוד, האחרון בשרשרת המזון, לא מכיר את זה. היום אנחנו מבינים את זה. האדם הבוגר מבין את זה. מבין שיש מפקד ופקוד ויש דברים שאני לא רואה. אני יכול להציע את עמדתי, אני יכול להביע אותה. יחד עם זאת, אני צריך להיות ערוך ומוכן לכך שכשאבא או המפקד, ריבונו של עולם, יגיד לי בסוף, לא! זאת תשובה. זאת תשובה מתקבלת על הדעת. זאת תשובה שיש בה נחמה. למה? כי יש דברים שאני לא מבין אותם. לא בגלל שאני לא מבין אותם, בגלל שאני טיפש, בגלל שזו תשובה לקונית כזאת שעונים לכל שאלה הלכתית שאף אחד לא יודע אותה. תשובה אמונית, כן? שאתה לא יודע את התשובה, הרב לא יודע את התשובה, אז מה אומר? חבר'ה, דברים, לא כל דבר אנחנו יודעים. כי זה אמיתי. כי רואים את זה גם ביום יום. כי רואים את זה עם ילד ואבא. יש דברים שהילד לא מבין. עכשיו בוא ניקח את האבא שיסביר לילד בן 3 על משמעות שלא לגמור את החודש, והטיפולי שיניים שלו יעלו 5,000 שקל. נסו להסביר את זה לילד בן 4. נסו. תצליחו? אין מצב. אי אפשר להסביר לו. אז הוא יגיד, כמו שפעם זה קרה לי עם אחד הילדים שלי. אמרתי, תשמעו, זה המון כסף. זה יכול להגיע ל-3,000. ואם זה יערס לך אופניים, אני לא יודע מה כבר היה. אם זה יערס לך, אז מה, עוד 3,000 שקל? הוא אומר, אז אבא, אז אם לא יהיה לך, אז תיקח מהשכנים כסף. זו התשובה שקיבלתי. אתה מבין פתאום שהילד בכלל לא... הוא לא סגור על עצמו בכלל. אין שיח, הוא לא סגור. אין מה לדבר איתו, בכלל לא באותו... אבל ככל שאנחנו גדלים, פתאום אומרים שכך, זה נכון. זה לא בגלל שהוא טיפש. בגלל שהמעמד שבו הוא נמצא לא מאפשר לו לתפוס דבר שהוא לא יכול לראות אותו. באופן אמיתי וכנה. אותו דבר גם האדם ביחס לאלוקי. האלוקות, ריבונו של עולם, מקיף את כל המציאות מתחילתם בראשיתה ועד סופה. כשהקדוש ברוך הוא נוגע בתוך המציאות, דבר שנראה לך נכון, נראה לו לא נכון. ולחילופין הפוך. כשהקדוש ברוך הוא שם את חותמו פה, אז פתאום לך זה נראה נכון ולא זה נראה לא נכון. כי כולנו מסתכלים על המצב באופן סובייקטיבי. כל אחד ואחד מכם מסתכל על הסנדר הזה מזווית המבט שלו. כל אחד רואה בדיוק את הזווית שלו. יש רק אחד שמצליח לראות את כל הזוויות ביחד. ריבונו של עולם. הוא מצליח לתכלל את הכל. הוא יכול גם וגם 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 וגם. כמו השאלה הידועה, אתם מכירים את שאלת המטריס. שאלת המטריסים, האם הקדוש ברוך הוא יכול לברוא בית מדרש ולא יכול להיכנס אליו? מכירים את זה? שאלה של מטריסים, של כזה מעצבנים. האם הקדוש ברוך הוא יכול לברוא אבן שהוא לא יכול להרים?
אם הוא יכול לברוא אבן כזאת, אז הוא לא יכול להרים אותה. יש משהו שהקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות. ואם הוא לא יכול לברוא אבן כשהוא לא יכול להרים, כי כל דבר הוא יכול להרים, אז הוא לא יכול לברוא אבן כזאת? קיצור, אתה תקוע מכל הכיוונים. לא מכירים? שאלות הכפירה כבר נגמרו מזמן, בדור הזה אין שאלות כפירה. שאלה כאילו פלונטרית כזאת, שאפשר לענות איך שאתה לא יוצא, אתה, איך שאתה לא עונה, אתה יוצא לו בסדר. תשובה, זה לא יכול הכל. הוא יכול לעשות גם את זה וגם את זה וגם כל מה שאמרת, למרות שאני לא יכול לחזור על זה. הוא יכול לעשות הכל. אבל איך זה יכול להיות? זה סותר. הוא לא יכול להרים אבן, אם הוא בורא. הוא יכול. גם את מה שהוא לא הגיוני בראש שלך, הוא יכול לעשות את זה. איך? הוא יכול. שמור וזכור בדיבור אחד נאמרו. איך אפשר? אפשר. אתה לא תופס את זה? לך יש בעיה, כי אתה לא תופס את זה. אתה לא תופס איך זכור ושמור יכולים לעמוד במקום אחד. אתה לא תופס איך אפשר גם לברוא אבן וגם כזאת שאי אפשר להרים אותה וגם אותה אפשר להרים. הוא תופס את זה. אבל מעל השמיים, זה דבר שאפשר להתבצע. אותו דבר גם פה. זה שאנחנו, כשאנחנו שומעים על אבל, על שכול, שפתאום שולחים איזו הודעת אס-אמס, נפטר ההוא שכך וכך התפללו לשלמה ואני לא יודע מה, כל מיני הודעות כאלה, זה שאנחנו עונים מיידית, ברוך דיין אמת. זה כי התפיסה האמונית שלנו אומרת, אני סובייקטיבי. אני קטן. אני רואה דבר אחד, אבל אני יודע שתיים. אני נמצא בנקודה מאוד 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 סובייקטיבית, ולכן אני מבין שיש דבר שאני לא מבין אותו. אני מבין שבמבט על, ממעוף הציפור, אם הייתי נמצא שם, הייתי מבין, ברוך, דיין האמת. ברוך דיין האמת. ברוך דיין האמת זה שדן דין אמת. הקדוש ברוך הוא ודאי דן דין אמת. הוא יודע מה הוא עושה. שהוא לקח את פלוני, הוא לקח את אלמוני, הוא עשה נזק לזה, זה הכל באופן סובייקטיבי, זה מצטייר כרע. אבל באמת מעל השמיים, במקום שבו רואים הכל והכל בהיר, הכל, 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 כל מן דאביד רחמנה לצו אביד. בוא נמשיך שלב קדימה. אם הבנתי את זה, ואני מלא אמון בבורא עולם, שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה הוא לטובה, אגב, לא צריך ללכת לשכול ולמוות וכו' וכו', אפשר גם סתם דברים מעצבנים, נדפק לך אוטו, נרס לך טלפון, לא יודע מה. כל צער שקורה, הכל לטובה. לצורך העניין, אם אני זורם עם זה הלאה, אז האדם המאמין שהולך עם זה צעד קדימה, בעצם כל פעם שהיה נדפק לו פלאפון, היה צריך להגיד, מזל טוב, איזה כיף, תודה רבה. נכון? כל מן דאביד רחמנה, לטב. נכון? רפך את העניין. נכון? ברוך השם. נופן משהו נשבר, ברוך השם. עוד גדולה שם כיתו. היינו צריכים להיכנס לבית אבלים ולהגיד מזל טוב, מזל טוב לכולם, מזל טוב. ברוך השם, מה לטובה, עלה לעולם שכולו טוב. לא הבנתי, הנשמה הייתה פה 80 שנה, כמה שנים שהיא הייתה פה, סבלה, שרדה, גמרה את החודש, החודש גמר אותה. זהו, ברוך השם, חזרה לקור מחצבתה. בקיצור, מה זה טוב? ולתת. נכון? אם הולכים עם זה עד הסוף, אז ודאי שלא. למה לא? כי אחרי ככלות הכל, אנחנו מחוברים רוח וגוף. הגוף צריך את ליטרת הבשר שלו. הוא צריך את הנורמליות שלו. הקדוש ברוך הוא לא ברא אותנו כמלאכים, הוא ברא אותנו כבני אדם. וממילא הוא מצפה מאיתנו לאיזון הנכון. הוא מצפה מאיתנו מצד אחד להיות מצטערים, ומצד שני ברוך דיין האמת. הוא מצפה מאיתנו מצד אחד לשאול שאלות, מצד אחד להיות חתומים ובטוחים שאין לנו שום תמיעה על הקדוש ברוך הוא. הוא מצפה מאיתנו להכיל את המורכבות הזאת, שמצד אחד הגוף סובל את שלו, מצטער בשלו, ויותר מזה, גם אם מישהו ירצה לא לסבול ולא להצטער, תבוא הלכה ותגיד לו, אדוני, אתה צריך לשבת שבעה. תבוא אדם אמוני ויגיד, למה אתה צריך לשבת שבעה? הפוך, אני מבין, אני בסדר, הקדוש ברוך הוא תדאג, אתה דן דין אמת, אני סומך עליך ב-100%, אני הולך לעבודה ביום הראשון. אדוני, שתוק ושב שבעה. למה? כי אתה עדיין בשר ודם. ברמה הבשרית שלך, הנורמלית של האישיות, של הגוף הרגיל שלך, אתה צריך להצטער, אתה מחויב להצטער. אתה צריך להצטער 7 ימים. אגב, והפוך. ואדם שיגיד, שמע, אני לא יכול 7 ימים, זה לא מספיק, אני צריך 8 ימים. אני הולך לשבת 8. גם לא אומרים, בסוף השבעה, אתם יודעים מה אומרים? כשרוצים לדעת מתי היום האחרון שאתה יכול לבקר בשבעה של אבלים, אז מה אתה אומר? תגיד, מתי הם? קמים. קמים. מה זה קמים?
אפשרות אחת להסביר זה, הם ישבו שבעה, אז הם קמים מהשבעה, נכון? אבל למה צריך להגיד ישבו שבעה מראש? אפשר להגיד, עשו שבעה. למה לא אומרים עשו שבעה? כן? וממילא כשהם קמים אפשר להגיד, גמרו שבעה, כן? למה קמים? כן? זה יש פה שתי, זה מתחלק לשתי לשונות. קמים כי הם ישבו, אבל בעצם זה גם יש פה איזשהו סמליות בסיפור הזה. הם ישבו שבעה. הם ישבו, הם עצרו את החיים. ישבו שבעה. למה? כי הצד הנורמלי, הבשרי שלנו, צריך לשבת שבעה. צריך לחשוב, צריך להצטער. צריך לדבר על עצבות וצער. אני כל מיני משתמש במילה להצטער. צריך להצטער, צריך לחשוב על זה, צריך להכיל את זה, צריך לשמוע, צריך לדבר. צריך להפיג את הקשיים. ואחרי שבעה ימים, קמים. קמים תרתי משמע. קמים גופנית וקמים נפשית גם. זהו. אין שמונה ימים, אין עשרה ימים, קמים, מספיק. נגמר הסיפור. צריך לקום ולהמשיך. אם זה אבא ואמא, אז זה אבילות קצת יותר קשה. אז יש גם 30 יום, וגם יש אחרי זה שנה, 30 יום, שנה, קדיש, 11 חודש, ואז הפסקה. יש עוד איזה מערכת, כי זה אבילות יותר קשה. אבל גם אז, אתם יודעים מה כתוב אחרי שנה? אחרי שנה, באדם ישב שבעה, 30, שנה, אחרי שנה כתוב הדבר הבא. מצווה על המת שישתכח מן הלב. אחרי שנה מתחילים לשכוח את הנפטר. אחרי זה נדבר על זה. עכשיו אני רוצה לחזור לסיפור הזה, לתופעה הזאת, לאמירה הזאת של חז"ל שהיא משגעת את המציאות היום. אבל אני חוצר פה. אחד מהדברים שאנחנו מתפללים עליו ביום כיפור זה להישאר ברמה האמונית הזאת. ביום כיפור אנחנו אומרים על חטא, על חטא שחטאנו לפניך, מכירים? על חטא שחטאנו לפניך. יש אחד מעל חטא שאנחנו אומרים, על חטא שחטאנו לפניך בתמהון לבב. שאלתם את עצמכם פעם. על חטא שחטאנו לפניך בתמהון לבב. שהיינו תמאים, שהלב שלנו היה תמאה. על מה? על מה אני מכה על חטא? על הדברים האלה. על הדברים האלה. על התמהון הזה, על חוסר האמון המוחלט שאנחנו לא מביאים בקדוש ברוך הוא. אז מה, לא צריך לשאול שאלות? צריך לשאול שאלות. השאלה אם אתה שואל את השאלות שלך מבפנים או מבחוץ. האם האמון הוא קודם לשאלה או שהשאלה קודמת לאמון? אדם צריך לסדר את האמון שלו בריבונו של עולם עוד לפני, עוד הרבה לפני. כשהוא מגיע לרגע החתונה שהוא שם טבעת, אם אתם זוכרים, אנחנו כבר משווים את הקשר, את הקבלת מלכות שמיים להנחת הטבעת. כשאדם מניח טבעת, הוא אומר, יש לי אמון מוחלט, וכל מה שיקרה מעתה ואילך, יכול להיות שיהיו שאלות, יכול להיות שקשיים, אבל הכל ינבא, הטיפול בבעיות הזוגיות שיהיו עכשיו, ינבעו מתוך מה? מתוך בחירה שאנחנו ביחד, לנצח. ואם יהיו בעיות, נפתור. כשאתה לא הנחת בת, אין מחויבות, אז בסדר, אז יש בעיות, אפשר לפרט, אפשר לעשות הרבה דברים. יש הרבה קשקושים שאפשר לעשות. אבל כשיש מחויבות, אז הכל נובע, המאמצים לתקן ולשפר נובעים משני אנשים שרוצים ביחד לתקן, ולא משני אנשים שנלחמים זה כנגד זה. אותו סיפור באמונה. בירור האמונה שלנו צריך להגיע למצב שאנחנו מגיעים למצב של אמון מוחלט. ברוך דיין האמת. שומעים על משהו קרה, הדבר הראשון, תחשבו, עוד לא קרה כלום. עוד לא שמעת, עוד לא איך הוא נפטר, מה נפטר, מי נפטר, כמה נפטר, בקושי את השם, אתה יודע? מישהו זרק לך, תשמע, שמעת נפטר? הדבר ראשון שאומרים, ברוך דיין האמת. קודם כל, זה איזושהי פלטה כמעט פרודיאנית כזאת. שאדם צריך לפלוט כי זה משהו שמבפנים, ממעמקי נפשו אומר, ברוך דיין האמת. לא יודע מה, מי, מה הפרטים, קודם כל אני יודע, ברוך דיין האמת. וזה לא משנה אם הוא נהרג באיזושהי הרג משונה כזה, או, כן, יש כאלה אומרים, תשמע, חבל, לא היה צריך להרג. זה נכון, צריך להישמר, צריך לעשות את כל הזהירות בדרכים, מיליון דברים. אבל צריך לדעת שאחרי הכל, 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 אין פלטות בדברים האלה. הקדוש ברוך הוא בורא עולם, לא בטעות התפלק לו מישהו שהיה צריך להמשיך לחיות עוד כמה שנים, והקדוש ברוך הוא אמר, הוא נסע בלי חגורה, זה לא אשמתי, באמת רציתי שיחיה עוד כמה שנים, אבל הוא נסע בלי חגורה, מה הוא צריך לעשות? גנבו לי אותו, היה אמור לחיות עוד כמה שנים, שיבש לי את כל התסריט של המציאות. ברוך דיין האמת. התובנה הזאת שכל מן דאביד רחמנא לטבעי, כל מה שהקדוש ברוך הוא מייצר בעולמו, מכחות ועד סוכנה, מהדבר הכי קטן והדבר הכי גדול, הוא הכל לטב.
הוא הכל לטובה. זה מעמיד את האבל במקום אחר לגמרי. אבל שלא יוצא מתוך הנקודה הזאת, בעצם עומד מול כאוס. האדם שנפטר לו אחד משבעת הקרובים, הוא אפילו לא אחד משבעת הקרובים, חבר, ידיד וכו', הוא עומד מול שוקת שבורה. הוא עומד מול בור בטוח. מול בור. אין לו במה להיחס, אין לו במה להתאפס. כי בעצם, ואני לא מדבר עוד יותר ועוד יותר, שבאמת היה מוות שלו, של פשלה. בכלל, כאילו. א', אין לי ממה לתפוס את זה, זה לא הולך לכלום, הנשמה לא עולה לאף מקום, זה ריק לחלוטין, חור, בור, נופל, וגם זה היה סתם. זה מדכא, אי אפשר לחיות עם זה. אי אפשר לחיות עם זה, כן. מה לגבי התאבדות? מה זאת מתאבד, הוא לא קוטע את התוכניות שלכם? לא. לא. למה? כי אין דבר במציאות. להשם הארץ ומלואה, אין שום דבר, אין אדם נוקף עצמה מלמטה, אלא אם כן מחליטים עליה מלמעלה. שום דבר בפיר, ודאי התאבדות, ההתאבדות זה כאילו דבר, זה לא עוד איזה, אתה יכול לשאול, תגיד, הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא החליט על זה שאני אהפוך דף עכשיו? ברור. כן? אני לא יודע אם החליט, ידע שאני אהפוך דף. ודאי ודאי על התאבדות. כן? חותך חיים לכל חי, זה אחד מהתורנות הכי פשוטות של היהדות, של החותך חיים לכל דעת, מי ימות ומי הזה, נכון? אתם אומרים, הספרדים לא אומרים. כמה יעברו וכמה יבררו, מי יחיה ומי ימות. בראש השנה יקטמון, ביום צום כיפור יחתמון. ודאי שזה דבר שהוא מוחלט. כן. אבל בכל זאת נגיד נקבר מחוץ לגדר, בעצם הקדוש ברוך הוא גזר עליו גם מוות, כאילו, המשך אחרי המוות שלו, הוא גם רע. ואין לו עולם הבא, משהו כזה. כמו חטאים, זה לא שאלה רחוקה מחטא. בן אדם שעשה חטא, הקדוש ברוך הוא ודאי ידע שהוא עשה חטא, אפילו נתן לו את הכוח לעשות את החטא. נכון? הוא גם יקבל עונש. אז מה ראה היה בזה? אתה יודע שהמצרים היו שליחים. המצרים שהביאו את עם ישראל בים, שניסו להביא את עם ישראל בים וכל מה שעשו לנו במצרים, הם היו חלק מהשליחים של הקדוש ברוך הוא. המן, הרב כותב באיגרת, כן, המן, מה זה? זה לא חידוש. כל המן עם כל ההיטלרים של כל הדורות, הם היו שליחים של הקדוש ברוך הוא. אז מה? יבוא המן לקץ הימין, יעמוד לקץ הימין, ויגיד לקדוש ברוך הוא, בוא נדפקת אותי, אני עשיתי את שליחותך. ובסוף לא פסמת אותי בגיהנום? מה, על מה ולמה? אני לא בסדר. התנדבת לזה. אני חיפשתי רק את השליח. חבר'ה, צריך פה מישהו שישבד את עם ישראל. אתם הצבעתם, אנחנו. זה מחיר. כן. אז מה השאלות עוד? מה? השאלות, מה הן עוד? השאלות הן שאלות בירור מבפנים. זאת אומרת, יש שוני בן אדם ששואל שאלה בשביל להבין. הוא רוצה. הוא אומר לך, תשמע, אני איתך. בלתי מותנה, אל תיבהל, אני לא חושב לך שאלה, אני כבר אומר לך, אני איתך, אני בצד שלך. אבל תגיד, כמו שאני אשאל אותך, זה כמו בסימולציה. אתה והעורך דין שלך ניגשים למשפט. בסדר? אתה אומר לעורך דין, לפני שעורכים, תגיד, למה אני צודק? מה, אתה נגד העורך דין? לא, אתה עושה איתו סימולציה, נכון? אתה רוצה שהעורך דין עכשיו יגיד, באמת, כאילו, יסביר לך מה אתה אומר, מה הטיעונים, ואיך אנחנו עומדים כנגד התובע. למרות שאתה איתו, אבל שאלות מבפנים, זאת אומרת, זה ברור לעורך דין שאתה איתו. אתה מקשה עליו, למה? בכוונה, כי אני רוצה לחדד את התשובות. זה עולם אחר, אני איתך ביחד. להבדיל מי שנמצא מבחוץ, הוא אומר, כאילו, הוא צופה על כל ההשגה שקורית פה, ושאלות ההתרסה שלו, תגיד, הקדוש ברוך הוא, אם אתה נכון, אז למה קרתה השואה? או למה קרה התנתקות, להבדיל לספי הבדלות? או למה קרה זה, או למה קרה זה? בסדר? השאלות לגיטימיות, האינטונציה, הדרך, המעמד נפש, איפה אתה נמצא, הוא שונה בתכלית, אותו צריך שנות. כן. כזה נמשיך. לבן אדם, אבל יש שיותר חופשי. כאילו, הוא בוחר להתאבד או שהשם בחר שיותר? סוגיה פורסמת שנקראת בחירה וידיעה. כן, אם הקדוש ברוך הוא יודע, אז איך יש בחירה חופשית? אם יש בחירה חופשית, אז איך הקדוש ברוך הוא יודע על זה? זה לא קשור לסוגיה שלנו, אבל ב-60 שניות אני יכול לעשות איזושהי סימולציה בשביל להסביר את זה, סתם שרק שתזכרו את זה בראש. טוב, לא נעשה לכם את הסימולציה, נספר לכם איך אני עושה את הסימולציה, בסדר? זה קצר את התהליכים. אני מוציא בן אדם מהכיתה, מוציא אותך החוצה, נדב. אני מוציא את נדב מהכיתה, ואני מסכם עם כולם, בסדר? אני אומר לנדב, תקשיב, כשאתה חוזר, יש פה חמישה חפצים.
יש פה מחברת, עצר, מה שאתה רואה פה, בסדר? אתה יוצא מהזה, כשאתה חוזר שאני מחזיר אותך לתוך הכיתה, אני אומר לך, נדב, תרים את אחד החפצים, רק אני אומר לך, שנייה לפני שאתה יוצא, רק נדב, אני יודע מה אתה תרים. אומר, איך אתה יודע, אה? חוץ'ה בריס. אני יודע איך אתה תרים. איך אתה יודע, טוב, כי חמישה אפשר נחש. שם לך 70 דברים. מוציא אותך חוץ, אני אומר לך, תשמע, אני יודע מה אתה תרים, מתוך ה-70 דברים. אין מצב. בוא ננסה. מוציא, עשיתי את הסימולציה האלה כמה פעמים. מוציא את נדב, סוגר עם כל הכיתה, בסדר? מה שהוא מרים, כולם עושים מה? וואו. כולם עושים וואו. נדב הולך החוצה, חוזר לכיתה, אני אומר לו, נדב, תרים כמה זמן, אני לא צריך לתקל גם. תרים מה שאתה רוצה. בסדר? הוא כאילו מנסה לשחק אותה עליי, מזיז את היד ימינה, שמאלה, בא לקחת את זה, לוקח את זה, כאילו מנסה לטשטש את העניינים, בסוף מורים את העט, כולם, מה? איך יכול להיות? וואו, איך זה אתה יודע? נדב שאיר אותם, מה, הוא ידע? והוא ידע, איך זה? מה אמרתי לך, נדב? רוח הקודש או לא רוח הקודש? מה אין מה, זה פעם שנייה. יאללה, פעם שנייה, זה. מוסיף עוד 30 דברים. הוא מסכם כל הכיתה וזה, חוזרים, טק טק טק, עוד פעם אותו סיפור. בסדר? יהודיה. עכשיו, אני שואל את נדב, תגיד, אתה רואה שידעתי. בפועל ידעתי. תגיד, כשאתה עמדת, חזרת פנימה, בסדר? ובאת לשלוח יד לאחד מ-70 הדברים שהיו פה. זה שאני ידעתי, ואתה יודע שאני יודע, כי כבר בפעם ראשונה ידעתי. נעשה את זה 10 פעמים, אתה יודע כבר שאני יודע, בסדר? 20 פעם נעשה את זה. אתה כבר יודע שאני יודע. כשאתה עומד מול 70 דברים ומתלבט לאן לשים את היד שלך, האם יש משהו שנותן לך את הבחירה החופשית באותו רגע? או שאתה פנוי לחלוטין לעשות מה שאתה רוצה, לקחת מה שאתה רוצה. אתה פנוי. זה בדרך כלל מה שעונים. אני יכול לעשות מה שאני רוצה, אני עומד את ה... זה שעומד לידי איזה נודניק מעצבן שיודע מה אני הולך לעשות, זה לא שולל ממני את הבחירה החופשית, אני יכול לעשות מה שאני רוצה, כך מה שאני רוצה. אלא מה? זה את מעצבן. זה הדבר היחידי. זה מעצבן, איך הוא יודע? איך הנודניק הזה יודע מה אני הולך לקחת? אבל בנקודת הבחירה שאני נמצא בה, אין לי שום אקדח על הרקה, אני יכול לעשות מה שאני רוצה. רק הוא יודע. בטעות זה מתכתב לנו, בטעות, כאילו שאם הוא יודע, אז זה אומר שאין לי בחירה חופשית, זה לא? הוא יודע, ויש לך בחירה חופשית. למה הוא כאילו פה? כאילו הוא היה יכול לשאות אותו למעלה, נגיד לשמוע, אני מוריד אותך למטה, אתה עושה ככה וככה, בוא תקבל טעון לשכה עכשיו. במקום שתקבל כל הסיפור, ותתה לשים. כאילו לא נתחלם אותה, כאן יש לך. שאלה טובה, שאלה טובה. אתה יודע, זה כמו הדיון של בית שמאי ובית הלל, האם נוח לו לאדם שנברא משלא נברא? עזוב, אל תגיד לי את מה שאתה יודע מהגמרא. מה אתה אומר יותר עדיף? שנברנו או לא נברנו? מה היה עדיף? אחד אומר נברא, אחד אומר לא נברא, אחד נברא, אחד נברא. חבר'ה, אחרי כל הדיון, יש לי חידוש. אנחנו פה, נברנו. מה נמצא לך? תחלט, אני צריך לדאוג מכלום, כאילו, מה שאני... הפוך, הקב"ה אומר לך, תשמע, אני מכניס לך לסרט, שאני יודע מה התסריט ואיך הוא כתוב, לא יודע איך הגענו לשיעור אמונה. אני יודע איך הוא כתוב, רק אני מצווה אותך לנהוג בתוך הסרט על פי שיקול דעתך, על פי קריטריונים ועקרונות שנתתי לך, קרי תורה, צא לדרך. עכשיו, אוי ואבוי אם אתה לא משחק את המשחק כמו שצריך. עכשיו תעשה מה שאתה רוצה. יש פה אוי ואבוי. אה? אבל יש פה איבא. יש פה איבא. כמו שבשבעים פרטים היית אומר לו שונה, אבל אתה נוגע בכוס אתה מתפוצץ, ואם תיגע ב... נכון, יש פה אוי ואבוי, אם כי האוי ואבוי הוא לא ברמת המתפוצץ. אתה רואה שאנחנו עושים הרבה עבירות ואנחנו לא מפחדים מתפוצצות, נכון? למה? כי זה לא מיידי וזה לא זה וזה מצריך אמונה ולעתיד לבוא ובזה זה צריך אמת, זה צריך לרצות לדבוק באמת מתוך, לא מתוך, לכן אין תשובה מהירה יותר מדי. אבל אם הוא יודע מה אנחנו עושים לפה, אז הוא רואה שכל העתיד לבוא, כי הוא לא מבין. זה שאלה תיאולוגית זה נקרא, למה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו? כאילו זה... אין לנו מושג, אין לנו ידיעה, יש לנו השערות, אבל אין לנו באמת ידיעה, זו שאלה קדומנית, שאלה כאילו שאתה שואל לפני, זה נקרא שאלה תיאולוגית, כאילו איזה... אף דת לא תדע להגיד לך, למה האלוהים של אותה דת ברא את בני האדם? צריך לשאול אותו, כאילו אי אפשר לדעת. זה... אנחנו מתחילים מבית, אתה מבין? לא מאלף. אנחנו פה... עכשיו צריך לנסות להבין מה המשימה, אתה מבין? זה אפשר, אפשר תיאורטית לשבת ולחקור עכשיו אני ואתה
למה אנחנו פה? למה עדיף היה שנברר מאשר שלא נברר? לא, אנחנו פה, אבל אני לא שאני לא לחמוד במשימה הזאת, אז למה להביא לא נשתחרר? למה אתה לא לחמוד במשימה? סתם, אני אומר כאילו, תאומנטי. לא, אתה עמוד במשימה, זה כן בידיך. לעמוד או לא לעמוד במשימה? למה אתה יודע שאתה לא תעמוד? הוא לא יודע שאני לא אעמוד. מי אמר לך? אתה לא יודע מה הוא יודע. אתה לא יודע מה הוא יודע. למה? הוא לא יכול להיות. בסדר, מה זה משנה מה הוא יודע? אתה יכול... על מה אתה מעניש? זה לא משנה, העונש שלו זה לא משנה, אתה יכול שלא להיענש בכלל. אתה יכול להטות ולבחור לקחת את עצמך בידיים ולעשות מה שאתה רוצה. הראיה, שאתה יכול לרגע אחד לקחת את היד שלך ולעשות את האווירה, ושנייה אחרי זה לעשות את המצווה. נכון? הנה, זאת אומרת, אתה יכול להטות את הכף, הוא רק יודע מה יקרה, זה לא משנה. זה לא משנה שאתה יכול לנווט את מסלול חייך לאן שאתה רוצה. בואו נחזור. הרב, אבל אתה מתעלם מנקודה מאוד חשובה, שכשהוא נכנס לפה והוא חושב שאתה יודע, הוא רק... טוב, משל ואני משל לא תמיד, הם כאילו, אוקיי, לא? אתה לא באמת יודע מה הוא יבחר, זה בדיוק הנקודה, שהוא רק חושב שאתה יודע. אין לך באמת השפעה. לא משנה, לא יצא. לא משנה, אני לא יודע. אבל כשהדוגמה, אם הייתי יכול לצייר מצב כזה, בסדר? נגיד שהייתי, לא יודע, בעל רוב. אם כן הייתי יודע מה הוא עושה, אתם לא בחירה. לא, מה? נגיד שבאמת הייתי... הכל צפוי והכל קבוע. לא נכון. זה כן. נגיד שהייתי בעל רוח הקודש. נגיד, בסדר? היו כאלה, נכון? אם עכשיו היה עומד פה הרב כדורי. אם הייתי הרב כדורי, לא יודע מי, הרב אליהו. לא יודע, נגיד, רשי. והייתי יודע מה הוא יבחר. זה היה משנה את האווירה שלו באותו רגע? אני לא יודע, אני באתי, יש פה את האלוהים? חבר'ה, באותם סיבור לנו חיים. כן, לא הבנתי גם את מה, לא? כאילו, בא ומשחק משחקים שזה ברור, כאילו הוא מכוון אותך, אתה הולך ככה. הוא לא מכוון אותך, הוא לא מכוון אותך, הוא יודע. זה דרום בעל חיפים. אתה מכוון את עצמך. אתה עכשיו חוטא, אתה חוטא. אם הוא יודע זה אומר ש... זה לא! זה לא! אם הוא יודע זה אומר ש... חזרה לנושא, הוא לא, אבל נסביר את זה ב... אם הוא יודע משהו שהוא לא קבוע. הלאה! טוב, הלאה, אני ממשיך. גם בתוך השכול... גם בתוך השכול אני רוצה להבדיל בין שני מושגים. יש מושג אחד שנקרא... יש מושג אחד שנקרא צער, יש מושג שני שהוא שונה בתכלית. בואו, חי, שחררו את הבחירה, תתחילו לבחור להיות טוב, תתקדמו יותר מהר, תתקדמו לי, קודם לדון על זה, לעשות. מושג אחד שנקרא צער, מושג אחד שנקרא עצבות. מציע לכולם לפתוח את הפרק שעוסק בנושא הזה, ולאמונה תיתנו דלת, אני יודע שאין לו רייטינג גבוה מדי, אבל אני חושב שלפני שהם מתגייסים, חשוב ללמוד אותו. לאמונה תיתנו דלת, שם יש איזה פרק מסוים שהרב מדבר על ההבדל שבין עצבות לצער. שתי מידות שונות. זה נשמע לנו כאילו אותו דבר, מה שטויות? אבל העצבות והצער זה שני מימדים שונים, זה בא ממקום אחר בנפש. או לא בא ממקום אחר בנפש, זה בא מאותו מקום, רק התנהלות הנפשית שלי עם זה היא שונה לחלוטין. עצבות זה מצב שבו העצב משתלט עליי. אני בעצם תורם את גופי למדע, או תורם את גופי למצב. העצב משתלט עליי, אני יושב על כיסא, כמו על, לא יודע מה, כמו איזה שק של תפוחי אדמה. העצבות, האירוע ששמעתי, שחוויתי, מוכל עליי, ובעצם אני לא מכניס אותו לתוך תבניות מסודרות, אני לא מנסה לספוג אותו, אלא נותן לו להשתלח בי בכל הכוח, ויותר מזה, לפעמים אפילו מדובב אותו. מכירים את זה? שיש איזשהו מקום של צער, או אני רוצה אפילו להיכנס לצער, אני מכניס את עצמי לתוך הזה, שם איזה מוזיקה כזאת, מנסה להנדס את המצב כדי ש... תשמע, אין לי, אני בדיכאון עכשיו, זה לא בא לי, אני לא הולך למקומות מסוימים, אני שם מוזיקה מסוימת, אני חושב על דברים באיזה, לא, אני מכניס, למה? ואני כן נותן, מפרנס את זה, נותן לזה גם ל... כן? אבל אני מדבר על לפני זה, לפני שאני נותן לזה מקום, על המעמד הנפש הרגיל, שתיארתי לפניו, שבעצם העצבות משתלטת, נכנסת לכל העורקים שלי, בלי שמישהו תופס אותם. זה קצת דומה בנושא של אגרוף, כן? איך בולמים אגרוף, נכון? דבר מפורסם, נכון? כשאתה חוטף אגרוף, מה עושה בן אדם שחוטף אגרוף? יש שתי אופציות. חוץ מזה, יש שתי אופציות. באמת, יש שלוש. אופציה אחת, לא לחזק בטן. מה יקרה? לא כדאי. האגרוף יצא מצד שני, נכון? אופציה שנייה,
וחזק בטן. מה יקרה? אולי לא יכאב, אבל עשוי לעשות נזק. או הפוך. כן? אולי לא יעשה נזק, אבל יכאב. יש שיטה, לא יודע איך קוראים לזה, טייצ'י או אני לא יודע מה, שבאה ואומרת, ולום תאגרוף. כן? זה איזשהו, עם עבודה ל... להוציא אוויר ועניינים וכל מיני קשקושים, אבל יש דבר כזה, לבלום את האגרוף, לספוג אותו, להצליח לתפוס אותו, להכיל אותו. כשאתה מכיל אותו בעצם אתה משתמש בכוח של השני בשביל להמשיך. אתה לא מתאמץ מדי, אתה לא מזיע כמו איזה חמור בהיאבקות, אלא אתה משתמש בכוח של השני על מנת בעצם להילחם. אותו סיפור עצבות וצער. עצבות היא בעצם, בן אדם פתאום קרה לו איזה אירוע, הוא עוזב את החיים. הוא עוזב את החיים, הוא מתיישב על קורסה, לא פיזית, בסדר? אבל מתיישב על קורסת החיים, ובעצם כאילו כמו מישהו שיורים בו צורות, טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה, והוא כאילו רק ככה מגיב לצורות, וכלום, אין לו שום, קום, קום, תברח, לא, לא, הפוך. אפילו קצת נהנה מזה, במימד מסוים אפילו כאילו נהנה מזה. תכף נדבר על אפילו פחד לא ליהנות מזה, תכף נדבר על זה. כן, זה קשור למה שאמרתי מקודם. הצער בא ואומר, אחי, הכל צריך לנהל. הכל צריך ניהול. גם עד כמה שזה יישמע לכם מטורף, גם צער צריך לנהל אותו. אנחנו מכירים ניהול רגשות מכל דבר, נכון? סליחה, כעס. מה? ודאי שצריך לשלוט, נכון? כל הספרים מלאים בזה, הרמב"ם אומר, אין איזשהו מקום. כעס ודאי צריך לנהל. מה אומר האדם הפשוט שביום הראשון שהוא שמע שצריך לנהל את הכעס? מה, אבל איך אפשר, נכון? מה, אני כועס, אני חוטף את העצבים, אני רוצה זה. אחי, בסדר, זה שייך לפעם. היום התחלת מסילת ישרים, דע לך יש משהו חדש. ניהול יצרים, או ניהול רגשות. אתה כועס? שלוט. לא יודע, תתחיל, א', ב', ג', תתחיל כיתה א', תגיע לכיתה י'. ביום אחד, בסוף תנהל את הכעס שלך. תדע לשלוט בו. אבל זה לא בריא, זה לא זה, צריך לצאת, אז הרב אחי, תן לנו פה עכשיו תיאוריות פסיכולוגיות מופרכות. זה ככה עובד ביהדות, ניהול רגשות. כשם שמנהלים את רגש הכעס, כשם שמנהלים את רגש הענווה, כשם שמנהלים את כל שאר הרגשות האחרים, גם את הצער צריך לנהל. אמנם זה טיפה יותר קשה, אמנם זה טיפה יותר עדין, כי מצד שני אמרו לנו מה? מה אמרו לנו? כן להצטער. כן, מישהו שיגיד, שמע, ניהלתי את הצער שלי, אל תדאג. אבא שלי נפטר, הכל בסדר, הולך לעבודה. אחי, לא ניהלת אותו. זה לא ניהול צער. ניהול צער זה הכוונה לנהל אותו, להכניס אותו לתוך סדר. אוי ואבוי אם תכניס אותו לסדר הפוך. אוי ואבוי אם תכניס אותו לסדר הפוך לפה. צריך לנהל אותו, צריך מסודר. צריך לצמוח ממנו, צריך לקום ממנו. היה לי חבר פעם, סיפרתי לכם את הסיפור הזה, שהאח שלו נהרג, לא זיהו אותו איזה יומיים. נהרג, התפוצצו טנק בגוש קטיף. אז הם קברו את האח, את הבן שלהם, אח שלו, החבר שלי. אז הם קברו אותו בעיר רחוקה יותר מאיפה שהם גרים. ממש, ולמרות שליד הבית שלהם היה בית עלמין אפילו די קרוב. קברו אותו רחוק. זה היה מאוד בולט לעין, כי לא אף אחד לא הבין מה... שאלתי את החבר שלי, תגיד, מה הסיפור? למה הלכתם לעיר אחרת לקבור את אחיכם? אז הוא אומר, תשמע, אם אנחנו נקבור אותו פה ביישוב, אמא שלי עוברת דירה לקבר. עוברת דירה לקבר. לא הבנתי את זה אז. תראה, מה זאת אומרת? הוא אומר, תשמע, אמא שלי, מהרגע ש... אין לה חיים. נגמרו החיים. עכשיו, מילא נגמרו החיים בשבוע הראשון, בשבוע השני. קשה מאוד. אבל זהו, נגמרו לחיים לעד. זה ברור לנו מה יהיה. אם זה יהיה פה, אם היא לא תנהל, אם אנחנו לא ננהל אותה, כן? ונכניס את זה לתוך דרים, חבל הזמן. מעבירה את הציוד, עוברת לקבר, לגור שם. זאת אומרת, אנחנו רואים מפה שכל ההתמודדות עם שכול בכלל, גם בראייה האמונית וגם בראייה הניהול רגשות, הקאוצ'ינג היהודי הפשוט, אדם צריך לתקום, יש תקומה, יש המשך. משואה לתקומה, יש המשכיות. לא כל שכן, וזה מה שאני רוצה עכשיו להוסיף לסוף העניינים, לא כל שכן, שאני מנסה לשאול את עצמי ביום מותו של אותו אדם, או ביום הזיכרון לחיילי צה"ל, מה הם רוצים, מה צו החיים שלהם.
האם אותם קדושי השואה, האם אותם קדושי יום הזיכרון, ביום הזיכרון נעמדים, מסתכלים עלינו מלמעלה ואומרים, וואלה, ככה מבסוטים מה שאתם עושים? האם אתם ממשיכים את מרוץ השליחים שאנחנו רצנו, נפלנו בנקודה מסוימת, אנחנו מעבירים לכם צו. האם אתם ממשיכים לרוץ איתו או שאתם חוזרים רוורס? או הולכים ממינו, הולכים שמאלה? יום הזכרה, גם פרטי וגם כללי, צריך לבטא את ההמשכיות. צריך לנסות עכשיו רגע, על מה הנפטר? על מה הבן השקול, האח השקול, על מה הוא רץ כל חייו? על מה הוא השקיע? מה היה המוטו שלו? מה היה צו החיים שלו? במותם ציבור, מה הצו החיים שלו? על מה הוא עבד? על מה הוא נפל? הוא נפל על קדושת השם והארץ, ודאי ביום הזיכרון ויום השואה. על מה הם מתו? על היותם יהודים. האם אני ביום הזה מקבל מהם את הצו? מה הצו? להיות יהודי. להיות עוד יותר יהודי. יהודי אמיתי, יהודי רציני, יהודי משמעותי. יהודי שרוצה לעלות לארץ ישראל. אני בארץ ישראל? אז יהודי שאוהב את ארץ ישראל יותר. יהודי שמבטא אהבת ישראל יותר. יהודי שחי יותר תודעת ארץ ישראל, שמטייל, לא יודע, כל אחד שהוציא את הצו שלו. אז זו שאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו. האם ביום הזיכרון, האם אני מתחבר לסרטונים ומסתכל על סרטונים, איזשהו מרתון סרטונים, או שזה יום שבו, אין בעיה, ראית סרטונים סבבה, השאלה היא בסוף, אחרי שגמרת לראות את כל המרתון סרטונים האלה, האם אתה יוצא עם דף ועט ורושם לך צו, כי הם לא אמרו את זה באופן מפורש. מי שאביו נפטר או אמו נפטרה, אז יש מושג שנקרא צוואה. המילה צו מוכבד שם. צוואה. צוואה במילים אחרות, אומר אבא, כל מה שהייתי, טוב, יש כאלה משאירים צוואה רק עם הכסף הזה ילך לפה, אבל צוואה זה גם אמירה. אמירה שאבא או אמא משאירים לילדים שלהם, אומרים, שמעו, אם אני צריך לקפל את כל מה שאני רוצה מכם, זה א', ב', ג', ד', וצפונה. זה, אם הייתי יכול לצמצם, אני חינכתי אתכם על מיליון דברים. מיליון דברים, חיים שלמים אני מחנך אתכם. אבל אם אני צריך לצמצם לדף אחד, מה הייתי הכי רוצה שיקרה בחיים שלכם? מה אני רוצה שתמשיכו מהחיים שלי? קחו דף. עכשיו, כשיש אבא ויש אמא, זה מצוין, זה קל, יש צוואה ביד. אבל כשנפטרו קדושי השואה, כשנהרגו קדושי השואה, או כשנהרגו בימי הזיכרון, כל חיילי צה"ל, לכאורה, וברור לכולם למה אני אומר לכאורה, הם לא השאירו לנו דף. אין לי דף ביד. סיימת לראות פה סרטון ביום רביעי בצהריים על אלי רז פרץ, סיימת לראות סרטון על, לא יודע מה, הדר גולדין, או על, לא משנה מי, רועי קליין, אין לך דף. הוא לא אמר, אוקיי, בסוף הסרטון, ועכשיו למשימות, כל אחד להוציא דף ועט ולא שם מה אני מספר. אין. אבל למה זה רק לכאורה? כי אנחנו לא טיפשים. נתנו לנו שכל, נתנו לנו אינטליגנציה, שאחרי שנפגשת עם הדמות של הבן אדם, במשך סרט שהיה מוצב למישהי, מהודק היטב, וראית את הדמות של הבן אדם, את המידות שלו, הצליחו להעביר לך את האישיות שלו, את האופי שלו, את המעשים הטובים שלו, ממילא ברור שאתה יכול לכתוב את הצוואה שלו בעצמך. תוציא דוות ותכתוב מה למדת, מה הבנת, מה הצו שהוא בלכתו השאיר לנו. זה מאוד מאוד ברור. שאלה אחת ואני חוזר לסיום, כן? אגב, אם יש מדווה כאילו להשקיע אותה מהראש, אז איך נקיים את הצוואה שלך כל יום? יפה, זה בדיוק. בול. להשקיע את העצב. זוכרים את המצווה על האמת שהשתכח מן הלב? העולם הבלתי אמוני משתגע מזה. לא בגלל המשפט הזה, בגלל שזה חוק ביולוגי, חוק בטבע. מצווה על אמת שהשתכח מן הלב, זה לא חזל אומרים, שמע, אתה צריך להתאמץ שהאמת השתכח מן הלב. אני רוצה לשנות את המילה מצווה למילה אחרת. תנו לי מילה טובה. איך? נגזר על אמת שהשתכח מן הלב. בכלל תלוי בך. זה לא תלוי בך, אני אומר לך את זה בתור חזל, כן? נגזר על אמת שהשתכח, אחרי שנה, נגזר על אמת שהשתכח מן הלב. האדם האמוני, כשחזל מעדדים לו נגזר על אמת שהשתכח מן הלב אחרי שנה, מבין, אז מה אני אמור לעשות אחרי שנתיים ב-15? מה אמורים לעשות? ממילא הוא מבין שהוא צריך לקחת דף העת, לא להתעסק בעבר, אלא להתעסק בצו החיים. האדם הבלתי אמוני עומד מול שוקת שבורה פעמיים. כמו שאמרתי מקודם, א' זה לחינם, ב' מה אני עושה עכשיו ביום הזיכרון? הוא לא מכיר בעובדה שמצווה על אמת משתכח מן הלב.
אבל החוק הביולוגי עובד עליו, שהמת הולך ומשתכח מן הלב, ואני אומר לכם מניסיון, פעמיים, של אבא ואמא, שמצווה על המת להשתכח מן הלב, אתה יכול להתאמץ עד מחר, אתה יכול להחזיק פרצוף, תמונה של אבא שלך בכיס כל היום, אז זה עובר. 5 שנים, 7 שנים, 10 שנים, רוצה להגיד לך יותר מזה, אפילו דמות דיוקנו לאט לאט הולכת ו... נהיית וירטואלית יותר ויותר. אם אתה אחוז בתמונה. העולם הבלתי אמוני מה עושה? משתגע מזה. החוק הביולוגי הזה הורג אותו. אני לא יכול, אין לי תמונה, אין לי משהו. מנסים להוציא מהעבר, כל מיני סיפורים. ועוד איזה תמונה, ועוד איזה ריח שהוא יריח, ועוד איזשהו סיפור, ועוד איזשהו... אבל לאט לאט עוד שנה, ועוד שנה, ועוד שנה, ואין כבר, אין כלום. אף אחד לא זוכר, אין תמונה על זה. וזה משגיע. זה מצייר כל כך. אין לך עם מה להתייחד. עוד פעם שרים את השיר שואה, ועוד פעם שרים את השיר שואה, אבל אין מה. זה כשאתה מרוכז בזיכרון של עבר. אבל כשאתה מרוכז בזיכרון של עתיד, כשאתה מבין שמצווה על המת שישתכח מן הלב, כי באמת, אל תתעסק בדמות דיוקנו, אל תתעסק בריחות או בטעמים שהוא עבר. אפשר מהצד, זה על הדרך, זה נחמד. אבל זה לא העניין. אלא תתעסק בצם החיים, במה שהוא השאיר פה, בחותם החיים שהוא השאיר פה. ואותו תעשה. אותו תיקח קדימה. ממילא, הזיכרון הוא לא זיכרון של עבר, הזיכרון הוא זיכרון של עתיד. אתה ביום הזיכרון לא צריך להתחבר למה היה פעם, אלא מה יהיה הלאה. למה הוא השאיר לי עכשיו? מה צו החיים שלו? במותם ציוו לנו חיים, הם השאירו לנו בנקודת המוות, מרות שליחים, תמשיך עכשיו קדימה. האם אני רץ מספיק קדימה את צו החיים שהשאיר קודמי? או אבי או אמי? ביום הזיכרון על אבי, מה שאני עושה, אבא שלי היה איש חסד, אני לוקח את הילדים שלי ואנחנו הולכים לחלק ממתקים או הפתעות ואותם מה שאתם רוצים, בבתי חולים או כל פעם משהו אחר, זקנים, כל שנה אנחנו ממציאים את הגלגל מחדש. עושים איזה יום חסד, הם יודעים שזה יום כיף, אין בית ספר, גם ככה זה משעמם שם, ואנחנו הולכים לעשות יום כיף, הולכים לחלק ממתקים או לא יודע מה. עושים יום חסד, למה? כי ביום ההזכרה של אבא שלי, הדבר הכי הגיוני והכי נורמלי והכי מתבקש, כן? זה אולי גם לשמוע איזה שיר שהוא אהב, אבל זה בסדר, זה רק בקטע סנטימנטלי. אבל זה לא ודאי מה שכשהוא עומד למעלה, הוא מסתכל ואומר, אתם שמח אותי שאתם ממשיכים לשמוע את השיר שגם אני אהבתי אותו. זה נחמד, זה מהצד. נראה לי שהוא יותר שמח לראות שהמהות של החיים, שאותה הוא קידם, אותה אנחנו ממשיכים. את המהות שלו אנחנו ממשיכים לחנך עליה הילדים. את הדגלים שהוא הניף בחיים שלו, הם ממשיכים להיות מורמים וביתר סט וביתר עוז. שפתיו דובבות בקבר ואומרות, אני עדיין ממשיך לחיות. דרך הילדים ודרך הנכדים ודרך האמונה הזאת, הדרך, השיטה הזאת, מרוץ השליחים לא נעצר. מה לנו כמו קדושי השואה שוודאי אם היית שואל אותם, מה הייתם רוצים? הם רוצים שלא מתנו בחינם. שכשאנחנו עלינו דרך משרפות האושוויץ ותאי הגזים, רצינו לדעת בוודאות שיש מי שימשיך את הסיפור הזה. את המנגינה הזאת לעצור. האם אני עוצר אותה או אני לא מספיק נאמן לה, אז ודאי שהזיכרון. לכן ממילא, יוצא שעם יום הזיכרון, זה לא בהכרח יום של הסתכלות על העבר וחפש דברים עבר, אלא יום של הסתכלות על העתיד, זה מעמיד אותי במקום מאוד דואלי, מאוד ממצח. בין זיכרון של אבל לבין קדמה ולהסתכל קדימה. וממילא, אתם מכירים את איך עומדים בצפירה? איך לימדו אתכם בגן? הרי כל אחד מאיתנו יום אחד הסבירו לו בגן איך עומדים בצפירה, נכון? אף אחד לא לימד אתכם לפני 2 או 4, נכון? למדנו בגן. אז כולנו עדיין זוכרים מהגן שבצפירה עומדים ככה. צריך לשים את הידיים מאחורי הגב ולהשפיל את הראש למטה. נכון? כמו אותו ילד שהמורה אמר לו, תעמוד בכיתה, חכה, אני אראה לך סתירה עכשיו, תעמוד בצד. זה בערך אותו דבר, נכון? כמו איזה... מה זה? אני רואה, כשאני רואה את זה, אני רואה יהודי עומד בגלות באושוויץ, כשהקלגס לא יודע מה, הנאצי עומד לידו, ומחלק עם השוט לכולם, וגם הוא עומד ככה. האם זה הלכה? לא כתוב בהלכה, אז חפשו את זה ביורדיה, או באבן העזר. אני חושב, וזה רק אני, אולי יש עוד כמה, שביום הזיכרון לחיילי צה"ל צריך לזכור, אולי אפילו להגיד פרק תהילים תוך כדי, ולעמוד עם הראש למעלה. עמוד עם הראש למעלה.
גם ביום השואה. גם ביום השואה. כי אני לא ביום אבל פרטי היום על מוישה או אהרון או שלמה. אני ביום הזיכרון לקדושי וחללי צה"ל. אני לא יכול להתנתק מהעובדה שמצד אחד עין במר בוכה, מצד שני ולב שמח. מצד אחד נהרגו, אבל אני מסתכל על מה הם נהרגו, אני לא יכול לא להסתכל על מה שקורה מימין ולשמאל ולהגיד וואו רבק, תראו איפה אנחנו נמצאים. מדינת ישראל, עוד שנייה וחצי בערך נכנס יום העצמאות, ולאן הגענו? האם חיילי צה"ל שעומדים במורמים ומסתכלים עליהם למעלה? לדעתי, אומרים, בוא נע, תרימו את הראשים, מה אתם מהם בראש למטה? אנחנו פה נהרגנו, מסרנו את הנפש על תקומת העם והארץ, תראו מה קורה פה, ואתם יודעים כמו איזה מסכנים, תרימו את הראש, תהיו מבסוטים, תהיו שמחים, תהיו גאים. מבסוטים, בסדר. צער, צריך לחשבן אותו, צריך זה, צריך לזכור, את הנופלים, להתייחד עם זכרם. אבל, יחד עם זאת, זה יום הזיכרון הכללי. יום הזיכרון הכללי, אי אפשר להתעלם מהכלליות של מה שקרה פה גם. תהיו גאים בזה. צריך לשמוח, אבל צריך להיות גאים. עכשיו, רגע, בוא נראה, איפה אנחנו עומדים? היום התעשייה הזאת, התעשייה העולמית, היא עדיין שייכת לעבר, היא לא יודעת לזכור. העולם בחוץ לא יודע לזכור. הוא לא יודע. הוא מחפש אייטמים. לכן ביום הזיכרון, לכו לטלוויזיה הישראלית, מה אתם תראו? מקבץ של אייטמים. לקחו איזה כמה הרוגים, מגניבים בדרך כלל, כי אף אחד לא יביא לך איזה סיפור כאילו סתם. מישהו שרק נהרג. צריך משהו כזה, אתם יודעים, תיקנתי. הוא היה תותח, והוא היה פה, והוא היה על זה, והוא קיבל צלש, והוא... כל מיני סיפורים, כי זה טלוויזיה, זה מסחרי. צריך דברים... זה פעם אחת. פעם שנייה, היום הזה מהונדס מההתחלה ועד סוף. איך שמתחיל התשדיר הראשון של גלגלץ, או מה שאתם רוצים, כל ישראל, על הבוקר, 7 בבוקר, 6 בבוקר, לא יודע מתי מתחילים, קודם כל, מוצאים לחופש את השדרן הרגיל, מביאים שדרן של ימי זיכרון. מגיע אחד עם כל בת, כזה, ויש דרך איך מדברים ביום הזיכרון, מלמדים אותם את זה שם. יש דרך איך מדברים. אתה צריך לדבר בטון מאוד מאוד נוגה, עדין, בת, עם רווחים של 2 מילימטר בין מילה למילה. בוקר טוב. יום שידורי מיוחד. זה זיכרון. של נופלי והרוגי צהל. כאילו על ההתחלה, עוד אפילו שכחת שיום הזיכרון נכנסת לבעצה. שהוא יענדס אותך. אני צריך לבדוק את זה יום אחד, אבל אני כמעט מוכן להבטיח לכם שבכל תחנה שמחבט את עצמה, יש דיסק שירים עצובים. דיסק, כתוב עליו דיסק יום הזיכרון, דיסק בעצה, לא יודע איך קוראים לו. יש כזה דיסק כזה, שולפים אותו, מכניסים אותו, שנצא לעוד שבת. נעמוד בפתח, עם הליך ואותך נזמה, עד כל הנסיך הקטן מפלוגה. שם לך את כל השירים, אין מה לעשות, אתה תיכנס לבאסה, אחי. אתה תיכנס לבאסה. עכשיו פתאום אתה מתחיל לאבד את זה, ממה אני נכנס לבאסה? אבל לא ברור לי מה נכנסתי לבאסה. האם מהטון של השדרן פלוס 4 שירים עצובים, שהם גם יפים, אנחנו חייבים לשמוע אותם מדי פעם, או בעצם ממהות היום, אני כבר לא ברור לי. השבוע בטכניון אני מעביר את השיחה הזאת, אומר לי, בן אדם אומר לי, שמע, עזרת לי, אני מרגיש בסדר עם עצמי. אני אומר לו, מה קרה? אומר לי, כל יום זיכרון, מתחיל הבאסה הזה של הזה, עכשיו אני רוצה גם להתחבר ליום הזיכרון, אבל לא מצליח דרך הרדיו, לא מצליח, והחברים שלי שמים את זה, והם נכנסים לאיזה סיאסטה, והם כולם, חלק מתחילים אפילו לבכות, מתחילים איזה, אין צחוקים, עכשיו אני מרגיש לא בעניינים, למה כולם עצובים, ואני מנסה להעציב את עצמי, לא הולך לי, לא הולך לי. הוא מנסה דרך הרדיו, דרך הזה, דרך השיר וזה, להיכנס בפינה שלו, הנסיך הקטן, מפלוגה, הוא לא מצליח! הוא אומר, הרגשתי לא בסדר עם עצמי! איך כולם עצובים? לא אכפת לי מחיילי צה"ל, לכולם עצובים, ואני, תראה, אני לא מזיל דימה, לא אכפת לי מחיילי צה"ל. אז אתה אומר, בואנה, מה זה זיכרון? זיכרון זה כאילו משהו, הנדסת אנוש כאילו, עושה לך זה, טק, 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 עכשיו תהיה עצוב. תהיה עצוב עכשיו, עכשיו עצובים. או, רגע, שנייה, להתחבר למשהו הרבה יותר מהותי, להבין, ללמוד על זה, להתחבר לאישיות, להתחבר למשמעות, על מה הם מתו, מה קורה פה, מה קרה פה ב-70 שנה, ללמוד את ההיסטוריה שלנו, ללמוד את מה שקרה, ללמוד לנסות לייצר משימות. האם זה רק התרפקות על העבר, או שבעצם זה לקיחת צער, וכולם אומרים את זה בכל משפט היום,
לכו לכל הזכרה, לכל לוויה, לכל טקס לבימו זיכרון, ומותם ציוו לנו את החיים. תודה. So, אז מה אנחנו עושים עם זה? אתם תראו פה סרטון, אני מציע לכולכם לראות פה את הסרטונים, לא ניקח לכם את זה כי אתם לא יכולים שניקח לכם את זה, אבל תסתכלו על הסרטונים ביום הזיכרון, ובסוף תעשו סיכום נקודות. ראיתי סרטון על אלי רז, על רוי קליין ועל מורנו. נכון, זה הפייבורית. שלושת הזה. זיכרון, בסוף תצאו עם דף. האם, מה עשינו עכשיו? האם בעצם הם היו סרטוני אווירה? רק כי, מה נעשה? מה יש לעשות? פעם אחרי זה להיות יום הזיכרון, כאילו. ואם התורה, תשמעים. מה נעשה? נראה סרטונים. זה נחמד, זה מייצר אווירה נחמדה. או, שאתה אומר, לא, אני לא מתרפק על העבר, מחפש עכשיו לייצר אווירה של עצב, אלא דוגרי, ואת מותם, ציבו לנו חיים. יוצא בסוף המשימה, הוא אומר, רגע, מאמא אמרו לנו, אני יכול לקחת א', מרואי קליים ב', ומאלה לספרת ג'. ואז, לעמול, בעקבות יום הזיכרון, להגיד לעצמי, אוקיי, קובי, מה מהיום ואילך? אתה מתחיל לעבוד. איך אין לי רספרת? מי היה לי רספרת? איך מורנו נהיה מורנו? מה, אתה מסתערב מהבטן שלי, מה שלא? איך זה קרה? לאט, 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 עד שהוא פתאום נהיה סטאר. כולם מסתכלים היום על אלי רספרת, אומרים, בואי נה, איזה סופרמן. מה סופרמן? מכיניסט, כמוני וכמוכם. ישב פה. וסיכם. סליחה, לא סיכם. היה עילג. קושי ידע זה. אבל לאט לאט, הלך. עוד קצת, ועוד קצת, בנה את עצמו מאפס. אני אומר לכם, לא היה אירועי מלדתו. לא היה טיפוס אירועי מלדתו. היה אדם פשוט ורגיל. אלא מה? כשהוא כנראה ראה את הסרטונים, או אנשים או דמויות כאלה, הוא אמר, רגע, במותם ציבו לנו חיים. הוא אמר, רגע, אז מה עשה בחיים שהוא משאיר לי? מה עשה בסרטוני האווירה? איזה יופי, בוא נעשה תותח. להתרפק ולהגיד, על סופרמנים. לא. להגיד במותם ציבור לנו חיים, אז מה אני עושה עם זה? מזכיר לכם את המשפט האחרון של מרים פרץ בלוויה. תראו את זה קצת בגוגל, זה אותנטי שם. שנייה לפני שהלוויה מסתיימת, אגב, היא הייתה ערב פסח, לא מזמן, רק לפני הרבה שנים. שנייה לפני שהלוויה מסתיימת, כבר כולם דיברו, כולם אמרו את מה שהיה להם להגיד, והספדים ובכי קורע לב, ומאות אנשים צובעים על החלקה הצבאית שם בהר הרצל. בשנייה האחרונה, לפני שכולם מתפזרים, מרים פרץ לוקחת את הרמקול ואומרת את המשפט הבא. היא אומרת, אני מבקשת מכל הנוכחים פה, אל תבנו לי בניינים להנצחת בני אלירז. קחו מידה אחת ממידותיו של בני ויישמו אותה בחייכם. להיות רציניים. תוציא מהיום הזה צו. מי שיצא מהיום הזה בלי צו, נחמד. אווירה נחמדה. גם ביום הכללי הזה, וגם באמת זיכרון פרטיים שכולנו כנראה ביום מן הימים נחווה אותם. כנראה כולנו נחווה אותם ביום מן הימים, בעזרת השם שיקח עוד הרבה שנים שזה יקרה. אבל כנראה כולנו נחווה ביום מן הימים ימי צער פרטיים. מה אני עושה עם זה? האם את הזיכרון הזה אני לוקח כקטליזטור כדי לקדם את החיים, כדי להמשיך אותם, או כדי לסגת וללכת אחורה? תרקו ומצאו.